בסוף ננצח, כמו שאומרים. אין שום ברירה אחרת. אנחנו צריכים להבין דבר אחד, שכולנו יחד יכולים וצריכים לנצח את המלחמה הזו, ואין דרך אחרת. אחדות ישראל, בעת הזו, בלחימה כתף אל כתף, יחד, היא המשימה, ולכן אני גם פה כדי לומר את זה. אנחנו רוצים להקים ממשלת אחדות, בהקדם האפשרי, מתוך רצון שכל אזרחי ישראל יראו שכוחנו באחדותנו. כמובן, לא רק אזרחי ישראל, גם העולם כולו, שמסתכל ומתבונן כיצד אנחנו מתמודדים עם המצב, והמשימה היא עכשיו לקחת את עם ישראל משעתו הקשה ולהעביר אותו לשעתו היפה. שעה בה אנחנו מנצחים במלחמה יחד, והמשימה הזאת היא המשימה שהוגדרה לצהל, ואני בטוח שהוא גם יעמוד. השר זוהר, איך אתה מגדיר את המצב הביטחוני כרגע של מדינת ישראל? אנחנו רואים מתחים, תשמע, מתחים לירושלים בכמויות כאלה, היום, במהלך כל היום, אתה יודע, זה סמל בכל זאת, חדירות שנמשכות באזור הדרום, אנחנו רואים פרובוקציות בצפון, תקיפות עכשיו של צהל, עמדות של חיזבאללה, תושבים חסרי עונים, בוכים מול המצלמות שלנו, אין מים, אין אוכל, יוצאים להצטייד, חוטפים עוד מתח. באיזה מצב ביטחוני נמצאת מדינת ישראל? המשימה שהוגדרה היא מאוד מאוד ברורה. חיסול מוחלט של חמאס וג'יהאד ברצועת עזה, ובעצם אנחנו רוצים להביא את זה למצב, וזו המשימה. מה זה חיסול? מיטוט? שיתוח הרצועה? חיסול מוחלט. אין עזה, אין חמאס. מחיקה של עזה? אין חמאס, אין ג'יהאד שנמצא בעזה, שיכול לא לראות טיל, רקטה, פצמר או ירי. נראה לי יכולות הטרור שלהם. אין יכולת כזאת. רגע, חכו איתנו שנייה, שנייה רגע, אל תלך לשום מקום. שרון וקסלר שלנו מדווחת מהרדאר, עדכונים על המתח האחרון, שרון. כן, אני, מיכל, אני בדיוק מחפשת ככה בקבוצה של הרדאר, והיה נשמע כמו פיצוץ ממש בקרבת מקום, את יודעת מסוג הדברים שאת אומרת, אוקיי, זה נפל קרוב לבית. אני עוד לא יודעת, עוד אין לי ממש נתונים לגבי מה שקורה. היה זקה, שנייה של שני פיצוצים, די בסמוך. ברגע שיהיה לי פרטים נוספים, אני מיד אעדכן. כרגע, אני קשה לי לומר בדיוק איפה זה היה, אבל זה היה מאוד בסמוך ליישוב. אוקיי, תודה, שרון. השר זוהר, בוא נמשיך מאיפה שעצרנו. אתה אומר למחוק את עזה, למחוק את חמאס. לא, אמרתי למחוק את עזה. אז מה אמרת? אמרת מיטוט חמאס, מה זה אומר? אנחנו רוצים להביא למצב שלא תהיה שום אפשרות, לא לחמאס ולא לג'יהאד, לפגוע באף אזרח ישראלי. אז מה זה אומר בפועל? לא ברקטה, לא בפצמר, לא בטיל, ולא בירי, ולא בחדירה. זו המשימה, זו הגדרת המשימה, וצהל יעמוד במשימה. שמה אופן הפעולה? תראה, לפה ולנתח פה באולפן את האופן הפעולות הצבאיות, זה לא הדבר הנכון. אני גם לא רשאי וצריך לעשות את זה, אבל זו הגדרת המשימה, והיא תושג. עכשיו, אנחנו רואים את ההתחממות בצפון. חיזבאללה אולי סבור שאם הוא יאיים עלינו, אולי שמה נראתה או נחשוש, ונפסיק את התוכנית שלנו. אז אני אומר בצורה הכי ברורה. חיזבאללה עלול לגלות את עוצמתו של צהל, ויכול להיות שהעולם כולו יגלה את עוצמתו של צהל, שאחרים אולי לא מכירים בה. אנחנו נקה בצורה לא פרופורציונלית, חסרת כל רסן, כנגד אויבינו. כלומר, אין מחויבות הומניטרית יותר של ישראל כלפי גם האזרחים ברצועה, ובכלל. כרגע הדבר היחידי שחשוב לנו, וזו הגדרת המשימה, היא נטרול מוחלט של כל יכולות חמאס וג'יהאד מבחינת לחימה כנגד מדינת ישראל, וזה בדיוק מה שיקרה. אנחנו צריכים לומר, אחרי 48 שעות לא פשוטות בהם, קודם כל הייתה המשימה לשלוט בגבולות ישראל, וזה גם מה שקורה. גבולות ישראל מבוצרים, יש שם את כל הכוחות הרלוונטיים, כולם ערוכים שם לכל תרחיש. השלב הבא הוא שלב המתקפה, ובשלב הזה אויבינו יחוו חוויה שהם לא יכלו לדמיין. שמדברים איתי על מסע ומתן עם חמאס, אנחנו פועלים שלא יהיה שום ארגון שאפשר יהיה לנהל איתו מסע ומתן. אנחנו פועלים שהארגון הזה לא יהיה קיים יותר. ואלו המשימות, ואני גם בטוח שנעמוד בהן. אוקיי, רגע, רק שנייה, אני רוצה שנתחבר לתמונה שאנחנו רואים עכשיו על המסך. בזמן ההזקות כאן באזור ירושלים, מתקיימת אחת ההלוויות של אחד נתנאל יאנג, אחד מהחיילים שנרצחו במהלך הלחימה. הוא חייל בודד, ואנחנו רואים את משתתפים בלוויה הזאת, מחפשים מסתור מהרקטת, עוד תמונה סוריאליסטית ביום כזה. מיכל, אנחנו מדווחים על נפילות, מד"א מדווחים על דיווחים ראשונים על נפילות, גם בביתר עילית וגם בפרוזדור ירושלים. הכוחות בדרך, אבל יש כבר כמה דיווחים
על פגיעות ישירות בעקבות המטח המאוד כבד הזה. אוקיי, אז תכף נתעדכן יותר, השר זוהר. עוד יש הרבה שאלות קשות, עוד נדון בהן, אבל בכל זאת אם אפשר ברמה אפילו בסיסית, מה ההסבר שלך למחדל ההפתעה שחטפנו כאן? תראו, אני לא חושב שאני יכול, ואני לא חושב שזה גם נכון, לדון לא במחדל מודיעיני ולא במחדל צבאי, זה לא הזמן. אלו דברים שאומרים בקבינט שלכם, לא שרים שלכם. זה לא הזמן, וגם הדברים שנידונו בישיבת הממשלה ובקבינט, הם עוד התפרסמו, זה לא הרגע. כרגע יש משימה אחת. המשימה היא נצח במלחמה. את המסקנות ואת הלקחים נפיק, נבין מה היו המחדלים, איכן הייתה הטעות. כרגע המשימה היא אחת, לנצח במלחמה. כדי לנצח במלחמה, אנחנו צריכים לייצר רוח קרב מתאימה. רוח קרב תגיע רק אם אנחנו נעמוד כולנו, כתף אל כתף, ונלחם יחד, וניתן לצהל את כל הגיבוי הדרוש לו, כדי להשלים את המשימה. יש לנו צבא מהחזקים בעולם, יש לו יכולות בלתי רגילות, כמעט אף אחד מהן לא נראתה עדיין לעולם. יכול להיות שבסוף המלחמה הזאת, רבים מהיכולות של צהל התגלו. אני לא חושב שזו המשימה שלנו לפחות. אנחנו היינו מעדיפים שהגזרות לא יתחממו. אבל ככל שהם יתחממו במקומות אחרים, וזה לא משנה אם זה בגזרה הצפונית וגם גזרה צפון-מזרחית, אנחנו נקה באויבים שלנו בעוצמה שהם לא חלמו עליה. זו המשימה, לנצח במלחמה, ויחד אנחנו נעשה כלומר, את זה, בעזרת השם. השבועים, האזרחים, ילדים, נשים, מבוגרים שנמצאים שם עכשיו, מבחינת מדינת ישראל זה לא גורם מרסן. תראי, אנחנו כמובן רואים את המשפחות ואת מה שהן חוות, ואי אפשר לדמיין מה שהן עוברים. זה אירוע הכי קשה שאפשר לתאר. אבל היום המשימה הראשונה במעלה, זהו בעצם ניצחון במלחמה. זו המשימה הראשונה במעלה. כמובן שאנחנו נפעל ונעשה הכל כדי להשיב את כולם הביתה. אבל יש סדר עדיפויות. זה עומד אבל עכשיו על הפרק, כי הזמן, אנחנו מאבדים זמן יקר, זה עומד על הפרק מבחינת איזשהו... המרכיב של הזמן הוא כרגע לא הפקטור. כל הזמן אומרים... לא, זה בוודאי שזה פקטור, כשצריך לשחרר שבועים בעסקה הומניטרית. אז תראו, לא, לא, זו בדיוק הנקודה. יש כאן אולי התאיה של הציבור. קודם כל מדברים על אשראי בינלאומי, הדבר הזה כרגע בכלל לא על השולחן. אנחנו ממוקדים במשימה שהגדרנו, וזה ניטרול מוחלט. של חמאס וג'יהאד מעזה, בלי שום אפשרות לתקוף אותנו יותר. זמן ככל שזה ייקח, ייקח. אנחנו יודעים שזה לא צריך לקחת חודשים או שנים, אלא בזמן אולי של שבועות ארוכים, אבל זו המשימה. זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי החטופים והנעדרים. ברור הוא שאנחנו צריכים לעשות הכל כדי שהם ישובו הביתה. אבל בראש ובראשונה, המשימה הכי חשובה ויקרה כרגע, זה ניצחון מוחלט במלחמה. ניצחון כואב מאוד לאויבים שלנו. אוקיי. זה דבר שאנחנו ממוקדים בו, זה הדבר שאנחנו ממוקדים בו, וכמובן שגם בשאר הדברים נטפל. אוקיי, שנייה רגע, אני רוצה לעצור רגע את השיחה שלנו כאן, כי יש חשש לחדירה באזור סדרות עכשיו, והדס גרינברג, את מעדכנת אותנו. נכון, אז הכוחות מיוחדים של הצבא כאן מאחורינו מבקשים מאיתנו ממש לנוע כאן לכיוון המקום להסתתר פה. אני רוצה להראות לכם מאחוריי את הכוחות המיוחדים כאן בצד. אוקיי, הם התמקמו עם הנשקים השלופים, עכשיו מעדכנים אותנו. מה אתם אומרים? אוקיי, סבבה. מיכל, בשורות טובות. הוסר החשש כאן ממש ברגעים האלה, הכוחות המיוחדים כאן של הצבא מעדכנים אותנו שהוסר החשש ממש ברגעים האלה של חשש לחדירת מחבלים. מה שכן, אנחנו שמענו ממש לפני מספר רגעים פיצוץ אז כאן בסדרות ללא צבע אדום. אנחנו עדיין לא יודעים לומר מה אופי הפיצוץ הזה, מה תוצאותיו. אנחנו כמובן נעדכן ברגע שנדע. בינתיים אתם יכולים לראות, מיכל, את הכוחות המיוחדים כאן בסדרות של הצבא. ממשיכים כאן כאמור להיות בשטח עם הנשקים השלופים, באותה זירת נפילה, אחת מארבע, כאן בסדרות. אוקיי, תודה, הדס. אתה יודע, שר זוהר, גם אתה אבא. מעורב בחיי המשפחה שלך, כולנו יודעים. לא יודעת, דיברת על חוסן, דיברת במונחים של הרתעה, אבל כרגע לציבור בישראל יש תחושה אחרת של משבר אמון, חוסר אמון. ראינו עכשיו בהלוויה של,
של החייל הבודד, אנשים משתתחים בתוך קברים, אנחנו מדברים על הרתעה ועל, ועל חוסן לאומי, נורא קשה להבין את זה פשוטות. ולהתחבר לזה. יש אפשרות אחת שאני כמובן לא מוכן לשקול, והיא להיכנע. והאופציה שהיא כמובן הרלוונטית זה לנצח במלחמה ולהפסיק את התופעות האלו. אם אנחנו נגיע למצב, וזו המשימה שהוגדרה, אני חוזר, שלחמאס ולג'יהאד לא תהיה אפשרות לראות שום רקטה, ולא לעשות שום פעולה שכזו, אז מה שאנחנו רואים היום לא ייראה יותר. וזו משימה שאנחנו הגדרנו, כי אנחנו לא רוצים שהמראות האלה לא ייראו לעולם, לא עכשיו ולא בעוד שנה ולא בעוד 5 שנים, אלא לעולם לא. יש שליטה ביטחונית ברצועת, באזור יהודה ושומרון. השליטה והתפיסה הביטחונית הזאת הוכיחה את עצמה. אין משם ירי רקטי, יש משם... היו משם פרובוקציות של ירי רקטי, זה גם, אגב, אתה יודע, הרבה יותר טוב ממני, זה יכול לזלוג לשם בקלות. אנחנו שולטים בגבולות שם. הדברים שם, כפי שהם נראים, נראים שונה לגמרי, מה שהם נראים ברצועת עזה או בלבנון. והמשימה היא להביא את זה למצב דומה, שברצועת עזה לא תהיה אפשרות לא לראות טילים ולא לחדור עם מחבלים. יכול להיות שאותו טרור שאנחנו כבר מכירים של סכינאות או כל מיני דברים מן הסוג הזה, יכול להיות שזה דברים שעוד יקרו. אבל דבר אחד שאנחנו החלטנו, לא דבר אחד, מספר דברים, שהחלטנו לשלול מרצועת עזה ומהחמאס שכרגע מחזיק בה, זה את היכולת להמשיך לראות לכאן טילים, פצמרים, גרדים, או לשלוח לכאן מחבלים כאלו ואחרים. זו המטרה בסוף, אתה אומר. במונחים של מלחמה ולהקות את החמאס, אתה אומנם לא חבר בקבינט המדיני-ביטחוני, אבל אם אתה יכול להגיד היום בצורה חד משמעית שכניסה קרקעית לעזה היא בלתי נמנעת. קודם כל, בשום צורה אני לא אוכל להגיד, קודם כל ישבנו בישיבות הממשלה ושמענו המון אינפורמציה, אבל אני בטח לא אוכל להגיד מה הם שיטות הלחימה או הדרך להשיג את המטרה שכרגע הצגתי. המטרה שכרגע הצגתי, שהיא חיסול מוחלט של החמאס בעזה ושל הג'יהאד בעזה, היא תושג בדרכים שצהל יידרש אליהם. כרגע לא נדון פה על מסך הטלוויזיה מהם הדרכים. האויב גם מקשיב, הוא שומע את מה שיש לנו לומר. גורם ההפתעה יש לו משמעויות. אנחנו נשיג את המטרה, נשלים את המשימה, והדרך שלשם נגיע... גורם ההפתעה בינתיים יקר רק בישראל, השר זוהר. אמת? בוא נגיד ככה, אלמנט ההפתעה הוכיח את עצמו מצידם של אויבינו כרגע. אז אנחנו מבינים היטב שהיינו פה באירוע חסר תקדים, אירוע חמור, קשה, כבד מנסו, ואמרתי, קודם ואני חוזר שוב, אנחנו ברגעים אלו ממש עוברים משעתנו הקשה לשעתנו היפה, כעם, כאומה. זו התחייבות גדולה מאוד. דברים צריכים להיות מאוד אחראים לאנשים שיושבים בבית ושומעים אותנו עכשיו במצב הפוך. אני אומר את זה כי אני חושב ויודע שזה מה שעומד לקרות, ושעתנו היפה בא לידי ביטוי בנשים המדהימים שאנחנו רואים. הרוח ההתנדבותית, 150% גיוס לצה"ל, כולם מסתובבים ברחובות תל אביב ואוספים ציוד לחיילים שלנו ושולחים להם אוכל לשטח. אתה רואה את הדברים הללו ואתה פשוט מתמלא בגאווה. תבוא לידי ביטוי גם בממשלת אחדות. היא כבר באה לידי ביטוי קודם כל מבחינת איך שהעם שלנו מתנהל, ואני מקווה, גם על ידי הקמת ממשלת אחדות. זו המשימה וזו המטרה, להקים ממשלת אחדות באופן מיידי. אבל אתם מוכנים לתת לגנץ יכולת שליטה שהיא יותר מכפי גודלו? גנץ יהיה, ברגע שהוא יצטרף לממשלה, הוא יהיה שותף מלא להחלטות ולקבלת ההחלטות בקבינט. אבל זו המשימה, הוא רוצה יותר מזה, אנחנו יודעים את זה. הוא רוצה קבינט מלחמה שלא יהיו בו בן גביר וסמוטריץ', זאת דרישה שאפשר לקבל אותה? לא ייתכן שחיילי הציונות הדתית, שרבים מהם נלחמים היום, יילחמו ונלחמים בחזית, לא יקבלו חלק בתוך הקבינט. זה לא דבר שאפשר להסכים לו. חיילי הציונות הדתית הם נלחמים כולם כאיתנים. חיילי הציונות הדתית, סליחה. אין דבר כזה שלא תהיה שיטה הזאת. יש גם חיילים שהצביעו לרע"מ. אתה רוצה להסביר? לא, לא, אני רוצה להסביר. יש חיילים שהצביעו לרע"מ. ממש לא, אתם... ההפך. חיילי עם ישראל. ההפך, אני אומר את זה בצורה ברורה, שלא תהיה הבנות. סליחה. הייתה איזושהי דרישה, אני שומע, כן? כן. שסמוטריץ' או בן גביר לא יהיו בקבינט. הם נציגים ונבחרים על ידי הציבור של הציונות הדתית. הציבור של הציונות הדתית שולח את מיטב בניו לשדה הקרב כמו שאר הציבור בישראל. לא יכול להיות שבקבינט יהיה ייצוג מסוים לציבור מסוים. לא הבנתי, השר זוהר, ראש הממשלה בעצמו ממדר את בן גביר מהקבינט. כולל נציגי הציונות הדתית. ולכן אני אומר את זה, אנחנו רוצים לאחד אתם, לא לקרוע אותם. אבל למה זה דבר כל כך חשוב? למה פתאום זה הפך להיות הדבר הכי חשוב שבן גביר וסמוטריץ' ישבו בקבינט? רגע, רק שנייה, כשראש הממשלה בעצמו ממדר אותו. לא הכי חשוב, כולם חשובים באותה מידה.
כולם צריכים לקחת חלק במלחמה הזו. לא, אבל השר, הקבינט לא עובד ככה. חיילי מפלגת העבודה גם נלחמים, אין דיבור על להכניס אותם. יש כל מיני חיילים של כל מיני, חיילי מצביעי מרץ נלחמים, הם לא ייכנסו לקבינט. אנחנו כרגע לא צריכים בכלל לעסוק במרכיב הפוליטי. זה לא פוליטי, מרכיב הפוליטי הזה לא צריך להיות רלוונטי. אני חייב פה להגיד, קבינט מלחמתי הוא קבינט אופרטיבי על, שנועד לרכז את ההיבט המדיני. עכשיו, אני רוצה לעזור לך, כי אני גזרתי על עצמי בימים האלה, את כולם לחבק, כולם חיילי עם ישראל, ואם אתה רוצה להיות ספציפי, תעביר את בן גביר עכשיו להיות שר הרווחה. אל תכניס אותו לקבל החלטות מזיקות שהוא לא איש מקצועי. שר זוהר, הבקשה היא שיהיה קבינט, על הקבינט הזה כמו שהוא עם ה-20 אנשים, אפשר לקבל לו החלטות, ראש הממשלה בעצמו לא מתייחס אליו באופן הזה, כי הוא לא יכול לקבל לו החלטות. מדברים על מטבחון. מטבחון, ובמטבחון הזה אפשר להחליט מי... ואין שום בעיה שיהיה מטבחון. ונציגי המטבחון יהיו במספר מסוים, שהוא גם מניח את הדעת, כי אם אתה תעשה מספר אנשים במטבחון, כמו בקבינט, אז אותו הדבר, אז לכן אתה צריך לעשות מספר מסוים של אנשים. אבל צריך וחשוב בעת הזאת, שלכולם יהיה ייצוג. כי אנחנו רוצים לאחד את העם, לא לפצל אותו, לא להדביר את המשפטים. העם כבר מפוצל, אבל רק שנייה. כולם יחד בדרך למטרה אחת, שראש הממשלה, לנצח במלחמה. 72 שעות, שומע את ראשי האופוזיציה, כמעט מתחננים להיכנס לממשלה שלו. ובמקום להושיט, כמעט מתחננים, בני גנץ, יותר מלהתחנן, חוץ מתחנן עשה הכל. וחוץ מלהגיד, הוא באמת רוצה להתחנן. שראש הממשלה יגיד לו, היום ב-4 נכנסים, את כל השאר נסגור אחר כך. אי אפשר להטיף על אחדות ולא לעשות. לא, אי אפשר להציב תנאים כל הזמן. אנחנו יודעים לאן זה מוביל. אנחנו ביום השלישי למלחמה, מי שלא קולט כבר. לא, התנאים זה משני הכיוונים, גם גנץ מציב. אני רוצה באמת שידייקו בדברים. בבקשה, העת הזו היא לא עת מה שנקרא לשחק משחקים פוליטיים ולספר סיפורים. הציבור מסתכל עלינו ובוא נהיה ישרים וכנים איתו. אנחנו רוצים בממשלת אחדות, גנץ רוצה בממשלת אחדות. השיחות כבר התחילו, עלו תנאים מצד שני הצדדים, גם מצידו של גנץ וגם מצידנו. אגב, אנחנו לא העלינו תנאים, אלא בעיקר אמרנו שאנחנו לא יכולים לענות לכל התנאים שעלו מהצד השני. אי אפשר לבוא ולומר רק אתם צריכים להסכים להכל, והצד השני צריך לקבל... כל הזמן מתחיל כשאתה רוצים... מדבר, אתה שם לב. אז אני באמת קורא לכולם להיכנס למרחב מוגן ולהגן על עצמם. השאלה אם צריך להיכנס ככה... במרחב מוגן זה מציל חיים, חשוב לדעת. אבל היום הממשלה, השר זו, הממשלה הזאת יכולה בכלל להוביל מהלך כזה. הממשלה עם ההרכב שלה, הנוכחי, יכולה להוביל מהלך כל כך דרמה. אנחנו יודעים דבר אחד, שאחדות העם בעת הזו היא רוח לחימה חשובה בשדה הקרב. ולכן אנחנו רוצים להקים ממשלת אחדות. כי זה יביא לרוח לחימה חזק מאוד בקרב לוחמנו, והעולם כולו יראה שאנחנו מתאחדים ברגע של משבר. אתה יודע, ישב כאן... זה העיקרון הבסיסי שעליו אנחנו רוצים להרכיב את ממשלת האחדות הזאת. האמן לי שיש הרבה מאוד אנשים מאוד מאוד חזקים בצבא, אם זה במטכ"ל, אם זה אלופי המטכ"ל, וכמובן גם ראש הממשלה, ויואב גלנט ואבי דיכטר, עוד אנשים מצוינים כמו גלנט ואייזנקוט, ואנשים טובים שבאמת ראו והתנסו בעניין האלה, זה כמובן יתרום מאוד למהלך, בוא נגיד, האסטרטגי, אבל בסוף המטרה המרכזית היא להראות שעם ישראל מאוחד בעת הזו, ועם ישראל צועד יחד לניצחון במלחמה. השר זוהר, יושב כאן אלוף במילואים גדעון שפר, שהוא לשעבר ראש אק"א, לשעבר ראש מטה חיל האוויר, והוא אומר, אין מוכנות של הממשלה הזאת, נכון? דיברנו בתחילת השידור, כמעט בכל המעטפות, בכל המובנים. אין מוכנות לממשלה? אזרחית. מה שאני אומר, זה שבסוף, כשאתה רוצה לחזק את צהל, אתה צריך לעשות ממשלת חירום. אנחנו בעד. לא אחדות, חירום. אנחנו בעד. ולעשות מיני קבינט שמנהל את המלחמה, עמדתי הייתה ברורה. כדי שהציבור יבין שמישהו מנהל פה משהו. קודם כל, הציבור יודע שיש מי שמנהל את האירוע היום, שמו בנימין נתניהו, אבל אנחנו כולנו שותפים לאי הצלחה. חבר'ה, אנחנו כולנו שותפים לאי הצלחה עד עכשיו. זה תהליך שנבנה. שיהיה ברור, יש מי שמנהל את האירוע, ראש הממשלה נתניהו יחד עם יואב גלנט, שניהם בעלי ניסיון עשיר מאוד בעולמות הביטחוניים. יש לצידם את הרמטכ"ל ואת כל אלופי צה"ל. זה לא אירוע שמתנהל עם 4 אנשים, שלא תהיה אי הבנה. עכשיו, ברור הוא שאנחנו רוצים, לשם אחדות העם, לשם רוח הלחימה בשדה הקרב, ולשם קבלת עוד ועוד אנשים שיש להם את הניסיון ואת היכולת, אם זה גנץ או אייזנקוט, שיבואו ויתרמו ללחימה הזאת מהידע שלהם,
מהניסיון שלהם, אין שאלה שזה מה שאנחנו רוצים שיקרה. ואני גם מקווה שזה יקרה בשעות הקרובות. ואתם מוכנים לקחת את הסיכון הפוליטי, שזאת תהיה ממשלה זמנית לטובת המלחמה, שיצטרכו להזיז החוצה. השיקולים הפוליטיים לא עומדים על הפרק. אין כאן שום שיקול פוליטי, זה לא רלוונטי עכשיו. כרגע אנחנו בשלב של לחימה, לא לחימה, מלחמה, שבה אנחנו צריכים לנצח. כשתיגמר המלחמה, יוסקו מסקנות. אז אתם מוכנים לסכם על ממשלה זמנית, זה מה שאתה אומר. אנחנו מעוניינים שגנץ, יחד עם המפלגה שלו, יצטרף לממשלה באופן מיידי. וגם ליברמן ולפיד? בתקווה שעוד יצטרפו, כולם, ללא יוצא מן הכלל, שיצטרפו קודם כל בלי תנאים מוקדמים, כדי שיעזרו לנו כרגע לנצח במלחמה הזאת, יחד עם... עם הצבא. השאלה בהנחה שהזמנים לא משנים. קצת יותר, אני רוצה רגע להניח את הפוליטיקה בצד, כי זה באמת לא העת... האמת שהקדשנו זה באמת המון זמן. אתה בעצמך תושב הדרום, נכון? נכון. הסתובבת קצת ביישובי העוטף, ראית את המראות שמתארים התושבים משם? אנחנו קיבלנו הנחיה עד לרגע זה, שאני מקווה שהיא כבר מתבטלת, שכן נוכל להגיע לאזור הדרום. היה שם האזור שמבחינה ביטחונית מוגדר כמקום אסור לביקור בטח על ידי... אבל ראית את התמונות שיוצאות משם, תמונות הזוועה. ואני ראיתי, ואני מתכוון להגיע גם למשפחות וגם לבתי החולים, ולוודא שדברים קורים כפי שהם צריכים לקרות. כמובן הוא שיש את כל משרדי הממשלה שצריכים להירתם לזה, ואני מניח שזה מה שיקרה. משרד שלי באופן אישי יקצה עכשיו 10 מיליון שקלים לטיפול בכל פעולות ההפגה, תרבות וספורט בבחינת הגבולות גזרה שלי. ואני בטוח שכל משרדי הממשלה יירתמו לעניין הזה. ב-48 שעות הראשונות, אני רוצה להזכיר, נלחמנו על החזרת השליטה של צה"ל על כל גבולות ישראל. זו הייתה המשימה המרכזית. עכשיו, שאנחנו עוברים לשלב המתקפה, לשלב בו האויב ירגיש את נחת זרוענו, אני לא יודע באיזה חזיתות, כרגע זה בחזית הדרומית, זה שלב שכולם ללא יוצא מהכלל יצטרכו לתת מענה לנפגעים, לאלה שאיבדו את יקיריהם, אלה שנחטפו או נלקחו בשבי יקיריהם, וגם אלו שצפויים לצערי הרב להיפגע כתוצאה מהמלחמה. המלחמה הזאת מן הסתם תגבה מחירים. היא תגבה מחירים. היא כבר גבתה מחירים. היא גבתה מחירים, אבל היא גם תגבה מחירים בעתיד, ואנחנו צריכים להיות ערוכים גם לעניין הזה. דברים ברורים ודי קשים בערב הזה. אזרחי ישראל צריכים לקחת בחשבון עוד כמה שבועות קשים? כן, אני לא יודע להגיד הגדרת זמן, אני לא אנקוב בזמנים, אבל כן, אנחנו הולכים לקראת תהליך מתמשך, שבסופו יש משימה אחת, והיא ניצחון ברור במלחמה הזו, וככל שנעשה את זה יחד, כתף אל כתף, ככה המשימה הזו תתגשם ותקרה. אמן. השר זוהר, תודה.